בואו אני אעשה כאן את ההקלטה. אני פשוט לא תכננתי להקליט את החלק הזה, אבל בואו נתחיל לזה כי ההתחלה הזו טובה. אז כל מי שצופה בהקלטה זה פשוט, זה טיפה הסבר על מה שעשינו בשיעור שעבר. הבדל בין תא רגיל לתא סרטני זה בעצם שלתא סרטני מסוג מלנומה יש אינטגרינים מסוג אלפא וי בטא 3. ואנחנו רוצים ליצור תרופה שנצמדת רק לאינטגרינים האלה, לחלבונים האלה שנמצאים על קרומתה שנקראים אינטגרינים, והיא לא נצמדת לתא רגיל שאין לו את האינטגרינים מהסוג הזה. אתם רואים, היא עוברת לידו, וככה בעצם בנינו תרופה ממוקדת מטרה שיכולה שכאילו שיכולה לא לפגוע בתא רגיל וכן לפגוע בתא סרטני. התרופה הזאת נקראת AFP4, זה בעצם החלבון הספציפי שיכול להיצמד לאינטגרין הזה, וזה חלבון שהוא כאילו מהונדס גנטית, כאילו מהונדס גנטית, זה חלבון שהוא כאילו, כן, הנדסו אותו בעצם באוניברסיטת אריאל, הוא לא משהו טבעי רגיל, וככה יכול לפגוע. גם הצורה שיוצרים אותו מאוד מעניינת, אנחנו נלמד את זה עוד מעט. בסדר? אז עד כאן, יש עדיין שאלות או שאני יכול להתקדם? אין שאלות, בסדר? כולם השתתקו. רק תגידו שמישהו ידבר, לא השתקתי אתכם או משהו, נכון? לא, וגם יש לי שאלה, כאילו, הסיבה, לא ציירת מיטוכונדריה סתם בתא כן, הסרטני, סתם לא נכון? ציירתי אבל יש. מיטוכונדריה, אפשר לצייר אוקיי, מיטוכונדריה, פשוט זה לא היה העיקר פה. כן, כן. יש, יש, יש מיטוכונדריה גם לתא הסרטני, הרבה, הם בדרך כלל סביב הגרעין גם כן, אבל לא היה רלוונטי, זה פשוט לא היה קשור. אוקיי. טוב, אז בעצם מה נעשה באוניברסיטת אריאל? נתחיל לדבר. אייל, אתה יכול רק שנייה אחת לעלות למעלה שנצלם את מה שהיה כתוב, כי אני עוד מעתיקה למחבר. כן, צלמי ושלחי בקבוצה של הכיתה, בסדר? כן, כן, אין בעיה. בסדר, רואים כאן הכל תודה. עכשיו? כן, כן, צילמתי, תודה. מעולה, תשלחי בקבוצה של הכיתה בבקשה. אז מה נעשה באוניברסיטת אריאל? אז בעצם, חוץ מלראות את הנוף היפה, אנחנו נעשה 3 ניסויים. אוקיי? 3 ניסויים, בהם נבדוק את נוכחות אלפא וי בטא 3 בתאים סרטניים, ואת יעילות התרופה. למדתם כבר על PCR, נכון? לא. עוד לא. מה? לא. לא? אוקיי, בסדר. אז אני אסביר בינתיים, ושזה יהיה לכם מוקלט, וגם תסתכלו על זה אפילו בדרך לאריאל, שתוכלו להיזכר, אני אעלה את השיר הזה ליוטיוב, ואז הוא יהיה זמין לצפייה גם זה. אז בעצם ניסוי ראשון, זה בעצם יהיה ניסוי מסוג qPCR. אוקיי? qPCR ו-RT-PCR. אוקיי, מה עושים בניסוי הזה ומה זה בעצם האותיות האלה שכתבתי? אז בגדול, קשה מאוד לבדוק את הנוכחות של החלבון אלפא וי בטא 3. אז אנחנו בודקים קודם כל, אז אנחנו קודם כל מבודדים mRNA שמקודד ליצירת החלבון אלפא וי בטא 3. אוקיי? אי אפשר לבדוק את כל האלפא וי בטא 3, אז אנחנו בעצם רק בודקים את השרשרת בטא 3. אוקיי? זה אפילו לא החלבון, זה השרשרת. זוכרים שאמרתי לכם שזה 2 שרשראות? כאילו, אמרנו שהחלבון הוא בעצם בנוי בצורה כזו, נכון? זה מין משהו כזה. כן, אייל, אתה יכול לעבור על זה עוד פעם? לא כל כך הבנתי את זה. כן, החלבון עצמו, שנקרא אינטגרין, הוא בנוי משתי שרשראות, אלפא ובטא.
זה החלק הזה, זה שרשרת אלפא, וזאת שרשרת בטא. אוקיי? אוקיי, ויש כאילו אז הבדלים חשובים האינטגרין, ביניהם? מה? יש כאילו הבדלים חשובים ביניהם? הן פשוט בנויות אחרת. אז אם אנחנו יודעים שיש את השרשרת בטא 3, אנחנו מניחים שיש גם את החלבון אלפא ובטא 3. אבל למה דווקא בטא כאילו אלפא לא תעזור לנו? כי אי אפשר לבדוק פשוט הכל, כי זה כנראה מקטעי mRNA שונים. בסדר. אוקיי? אז אתם למדתם מ-RNA לחלבון, נכון? כל העניין של איך... כן. מה? כן. זה אתם כן יודעים, אני זוכר, זה חומר של יוד בכלל. אני זוכר נכון. אז בגדול אנחנו מתמודדים עם mRNA שמקודד לחלבון, שמקודד ליצירת השרשרת בטא 3. אז אחרי שאנחנו מקודדים את ה-mRNA הזה, אז אחרי שאנחנו בודקים את הדבר הזה, רגע נועם, עניתי לך על השאלה? כאילו, בערך, אני לא... כמה עמוק אנחנו צריכים לדעת כאילו את ההבדלים ביניהם? פשוט לדעת שהם שונים? ושבודקים את בטא? אתה צריך לדעת שיש כל מיני סוגים של אינטגרינים, והשרשרות בטא הן שונות. כאילו רק לדעת אז שיש שוני, לא צריך כאילו... שאתה בודק, כי אתה רוצה לבדוק את הבטא 3 ולא משהו אחר, אתה בודק ספציפית את האינטגרין שאתה רוצה, כי יש גם אינטגרינים אחרים. פשוט אלפא וי בטא 3 אתה יודע שהוא מופיע בתאים סרטניים ולא מופיע בתאים רגילים. יכול להיות שאלפא וי בטא 2 סבבה. כן מופיע בתאים רגילים, מבין? אוקיי, סבבה. יש אינטגרינים שכן מופיעים בצד רגיל, פשוט לא ספציפי כן, לזה. חד משמעית כן. כן. האלפא וי בטא 3 גילו שהוא קיים בתאי גזע עובריים ובתאים סרטניים, ובתאים רגילים לא. אוקיי? אז קודם כל מבודדים mRNA שמקולל ליצירת השרשרת ב-3. אחרי זה אנחנו בעצם משתמשים במכשיר מיוחד נקרא RT-PCR. RT זה Reverse Transcriptase. אוקיי, המכשיר הזה הופך mRNA ל-DNA. בסדר? זה לא הוא הווירוס משתמש... הזה? מה? רוורס טרנסקריפטז זה לא איזשהו וירוס? כי אני זוכרת שלמדנו על זה שנה כן, שעברה. כן, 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 אני זכרתי גם שאתם למדתם על זה. לא בעצם למדנו על זה. נעזר בחלבונים. רגע, אייל, אתה יכול להגיד מה הכותרת? כי אני לא רואה, כי מסתיר לי כל מיני דברים הכותרת זה מה כאלה. נעשה באוניברסיטת אריאל, מה שכתוב למעלה. אוקיי, בסדר. הנה, זה נמצא פה. אתה רואה מה נעשה באוניברסיטת אריאל. אה, אז משתמשים במכשיר מיוחד שנקרא RT-PCR, זה נעזר בחלבונים של רטרו-וירוסים. וירוסים, שזה בעצם אתה יכול וירוסים להזכיר רגע מיוחדים. מה זה רטרו? מה? אתה יכול להזכיר רגע מה זה רטרו וירוסים? אני כותב עכשיו. מעולה. מיוחדים, ההופכים RNA ל-DNA. אוקיי? עכשיו אנחנו בסדר? אפשר להמשיך? לא, אין תגובה. יאללה, אני כן. ממשיך. מה? בסדר, תודה. אחרי שיש לנו DNA שמבודד שכאילו שמסונתז מה-RNA, אנחנו בעצם מגבירים אותו. אגב, הדבר הזה, מה שעשינו עכשיו, זה בעצם ה-RT-PCR. מה שאני אסביר עכשיו זה ה-qPCR. אוקיי? הדבר הבא, אנחנו בעצם מגבירים
DNA בעזרת אה, בעזרת qPCR. qPCR הוא בעצם מכשיר ש... ש... שבכל מחזור הכפלה מכפיל את כמות ה-DNA הקיים ומראה כמה DNA יש. אוקיי? בניסוי בודקים את כמות הגן, יותר נכון זה לא הגן, זה את כמות ה-mRNA ב4 סוגים של תאים סרטניים, ומשווים את הכמות איך זה? לתאי גזע עובריים. את הכמות לכמות ה-mRNA בתאי גזע עובריים. עכשיו ברור לי שאף אחד לא הבין ממני כלום, אז אני אנסה להסביר את זה כמה שיותר, בתקווה גם זה יהיה יותר ברור, בסדר? מה אמרת? יש לי שאלה מה שכתבת. אין בעיה, תשאלי. אז אם בסוף אנחנו בודקים את ה-mRNA, אז למה מגבירים את ה-DNA? אם בסוף... שאלה מסוימת, וזה מראה כמה חשוב שנבין את המגבלות של המכשירים שלנו. ה-qPCR, המכשיר שבודק, זה מהמילה quantity, כמות. הוא המכשיר שיכול לבדוק לי כמות של DNA. הוא יכול לשכפל רק DNA, לא RNA. אז אני קודם כל צריך להפוך את ה-RNA ל-DNA, ורק אחר כך להגביר אותו עם ה-qPCR. כדי לדעת את הכמות שהייתה לי מלכתחילה. בסדר? אני אכתוב את זה גם בצד. בניסוי חייבים להפוך את ה-mRNA ל-DNA, את ה-mRNA ל-DNA, כי ה-qPCR יכול לשכפל רק DNA. חייבים להשתמש ב-qPCR, כי הוא היחידי שיכול לתת אינדיקציה לכמות. כאילו PCR רגיל לא יכול להגיד כמה DNA היה לי בהתחלה. בסדר? הצלחתם פחות, רק תגידו לי כן או לא, גם אין לי בעיה שתגידו לא, רק תגידו אם בסדר והבנתם מה רגע, שכתוב. אייל, איך מעבירים כאילו את ה-DNA בחזרה ל-mRNA? אתה לא. זה גם לא מה שחשוב לך, זה תהליכים שקורים בתוך, כאילו, ה-DNA ל-mRNA זה מה שקורה בתא, אבל זה לא מעניין אותך ברמה של המחקר שלך. שנייה, אבל אייל, במחקר בפועל אנחנו לוקחים mRNA, כן. הופכים אותו ל-DNA, מצפנים את ה-DNA בכמות הזויה, כן. ואז מה השלב הבא כאילו? ואז אתה יכול לדעת, לא, ואז זה בעצם הניסוי הראשון. ואז אתה יכול לדעת כמה mRNA היה לך. הדבר הזה אתה בודק כדי לבדוק אם יש נוכחות של הגן בכלל שמייצר את האלפא ובטא 3. לא הבנתי איך זה עובד, כאילו.
כאילו אתה בעצם לוקח את הסרטני, נכון? אתה נכון, רוצה לנסות עליו את התרופה שלך, נכון, נכון? עכשיו, אתה לא בטוח, התרופה לא בהכרח תעבוד על התא נכון. הסרטני, למה? כי התרופה הזאת היא ספציפית לתא שיש לו אינטגרינים, נכון? זה לא לכל התאים הסרטניים של מלנומה? אני אומר, אבל אתה הולך לבדוק גם סרטן השד וסרטן ריאות, אוקיי, ויכול להיות סבבה. שגם אולי תאים סרטניים אחרים שמלנומה, אתה לא יודע, אתה רוצה לבדוק את זה בעצמך, זה שזה כתוב איפשהו זה טוב ויפה. אתה רוצה לבדוק בעצמך אם באמת, אם באמת אם יש, באמת יש שם אינטגרינים. אם באמת התאים האלה נושאים את הגן של אלפא ובטא 3. כי רק אם הם אוקיי, נושאים אז בכלל יש טעם לבדוק את התרופה. אוקיי, בסדר? כן. טוב, אז סוגיית רגע, האם יאללה, אבל איך זה, איך זה קשור לכמה mRNA היה להם? אם יש לך mRNA שמקודד לבטא 3, אז אתה יודע שבתא כנראה יש אלפא וי בטא 3. כי זה מה אבל זה שיוצר את אפשר לראות ממש מה-mRNA המקורי? לא הבנתי? את זה אפשר לראות מה-mRNA הראשון? למה צריך לשכפל אותו, כאילו? אתה לא יכול, זו כמות קטנה מדי כדי שתוכל לראות משהו. סבבה. אז טוב, רגע, אייל, אייל, שאני אבין. אתה כאילו, יש לך mRNA, ואז אתה הופך אותו ל-DNA, ואז אתה משכפל המון פעמים את ה-DNA, כן, ואתה עושה את זה כי כמות קטנה מדי של DNA לא תספיק לך כדי לבדוק אם יש לך את הגן המכשיר, שמקודד לבטא 3. הכמות הקטנה שיש, אני לא יכול לדעת כמה יש, אני רוצה לדעת כמה יש, אז השכפול מאפשר לי לדעת כמה DNA יש. בוא נגיד, אני אסביר גם את הרעיון של הדבר הזה, אוקיי? בוא נגיד, הכמות בהתחלה היא קטנה מדי, אי אפשר לראות שם כלום, נכון? אז בוא נגיד, מכשיר ה-qPCR מודיע לי שהוא מגיע ל-1000, אוקיי? סתם ניתן דוגמה, בסדר? אז בוא נגיד יש לי שני אוקיי, תאים. תא אחד יש לו כמות של 1, תא שני יש לו כמות של 3, תא שלישי יש לו כמות של 10, בסדר? אוקיי, אז אני אעשה מחזור השכפול, בהתחלה יש 1, אחר כך 2, אחר כך 4, אחר כך 8, אחר כך 16, אחר כך 32, 64, 128, 256, 512, 1024. היה לי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 מחזורי שכפול. בסדר? אוקיי, לעומת זאת בוא נגיד מבין. על ה-10, 10, 20, 40, 80, 160, 320, 640, 1280. אוקיי, אז הוא עוצר לי כאן. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אז כאן היה לי רק 8 מחזורי שכפול. אז אני יודע אוקיי, שהכמות DNA, שפה היה 11 מחזורי שכפול, ופה היה 8 מחזורים, נכון? נכון. כלומר, אני יכול לדעת שהכמות DNA פה, בדבר הזה, אוי פאק, אני בזום הרגיל, טוב, עוד 10 דקות תהיה הפסקה. אה, בדבר הזה זה גדול בערך פי 8. הכמות של ה-DNA. כן. למה אמרתי ואז אתה בערך פי יודע 8? שיהיו יותר שרשראות בטא 3? כן, הבנתי. כן. סבבה. למה אני כתבתי גדול בערך פי 8? כי כל מחזור שכפול זה גדל פי 2, נכון? אז זה כן. כאילו, אז זה אז כאילו אם היו 2 8 בחזקת 3. מחזורים, אז כן. מה? לא, אני הבנתי. את הבנת, אבל אין מצב שכל הכיתה הבינה. כן, למה אייל, אמרתי... אני הבנתי. אני גם לא הבנתי. כאילו, אני לא הבנת מבינה או לא בכלל. הבנת? אני, מיקה, לא הבנתי בכלל, כי פשוט גם לא הבנתי, עזוב את מה שהסברת עכשיו בירוק, זה כאילו, אני פשוט, נראה לי הבנתי את העובדה שצריך פשוט לשכפל את זה, כי אחרת המכשיר לא יכול לזהות, אבל לא הבנתי את העניין הזה שאנחנו בודקים את השרשרת בטא, ואנחנו עושים את זה עם משהו שקשור, כאילו, לא הבנתי, בקיצור, לא הבנתי איך זה עוזר למה שבודקים. הרעיון
הוא שאנחנו רוצים, אנחנו יודעים שיש לנו שרשרת של, איך קוראים לזה? שיש לנו את האינטגרין שמורכב משרשרת אלפא ובטא, נכון? נכון, והוא כאילו ייחודי למלנומה. זה אינטגרין מסוג... הוא אינטגרין שייחודי למלנומה ואולי גם תאים סרטניים אחרים. אוקיי, סבבה. אז אנחנו רוצים לדעת האם הוא קיים, נכון? כן. אז אנחנו לוקחים mRNA שמקודד לשרשרת הזו, אוקיי? ואנחנו אומרים, כאילו שאנחנו כנראה רוצים, אנחנו לוקחים mRNA שמקודד ואנחנו רוצים לבדוק כמה יש. רגע, מקודד זה אומר שהוא נמצא בתוך האינטגרין, נכון? בתוך התא, לא באינטגרין, זה נמצא בתא. אז אנחנו פשוט מוציאים מהתא mRNA ואנחנו מקווים שהוא של בטא 3? שהוא מקודד לבטא 3? אנחנו מגבירים אותו באיזה אמצעי מסוים, אנחנו כאילו יכולים ב-qPCR לבודד אותו ו... ולהגביר רק אותו. אז כאילו, לא, אני יודעת שהסברת את זה לנועם, אבל למה באמת אי אפשר פשוט ברגע שזיהינו עם המנגנונים האלה שיש את ה-mRNA שמקודד לבטא 3, פשוט לקבוע שיש אינטגרין מסוים, כאילו. אנחנו לא מבינים למה אם יש mRNA אנחנו יכולים לקבוע שיש אינטגרין? לא, אבל אם הוא מקודד לבטא 3, אז אנחנו יכולים לקבוע שיש אינטגרין, לא? אם הוא מקודד לבטא 3 אז אנחנו יכולים לקבוע שיש אינטגרין בסבירות גבוהה. זהו, אז למה לעשות את כל התהליך? לא, אבל אנחנו לא יודעים שיש את ה-mRNA הזה. רגע, אמרת אני שכדי... אסביר שנייה שאני אומר מבודדים עם mRNA שמקודד ליצירת בטא 3, אני אסביר בעצם מה קורה בתא, אולי זה יהיה קצת יותר ברור. אני בעצם, לוקח mRNA, מלא mRNA באופן כללי, מהתא. אני לא יודע מה לקחתי. אוקיי, סתם יש לי מלא mRNA. אוקיי? כאילו דברים כן, לא קשורים אחד לשני. אבל יש לי איזשהו משהו שיכול לבודד לי את הזה של הבטא 3. אוקיי? אני אוקיי, לוקח אותו, אני שם אותו בתמיסה, ואז בעצם יש לי כאן, בתוך זה רק בוא נגיד mRNA עם בטא 3. כן. אוקיי? של בטא 3. עכשיו את יודעת, זה פשוט שמתי הכל בתמיסה, שפכתי לתוך איזושהי תמיסה כזאת, ואני יודע ששמתי את החומר הזה, אני לא יודע אם עדיין יש. ועכשיו את הדבר הזה אני מגביר. הופך ל-DNA. אוקיי, עכשיו הוא בוא נגיד נניח 2 גדילים. ואת זה עכשיו אחר כך אני מגביר. רגע, אבל אייל, אם יש לך את המנגנון הזה, שברגע שאתה שם דגימה מה-mRNA בתא, ואתה יכול לזהות עם המנגנון הזה שיש שם את הבטא 3, אז עדיין לא הבנתי למה לא לעצור שם פשוט. כי אני לא יכול לזהות, זה לא מספיק, אני לא אראה את זה בעין. זה ולכן פשוט יבודד לך אותם לשתי קבוצות, אחת שזה זה לא שתי המקודד... קבוצות, זה יצמד אליו, ואז כשאני אעשה את ההגברה זה יגביר רק אותו. זה כי לא... ה-qPCR הוא יודע לזהות רק אותו? כן, כאילו יש את החיישן הזה והוא יגביר רק אותו, כן. אוקיי, הוא פשוט לא יגביר mRNA שהוא לא של בטא 3. כן, בדיוק. כן, אוקיי. אני לא יכול לראות בעין, זה דברים יותר מדי קטנים. רגע, אז אוקיי. ה-QPCR לא יגביר כאילו משהו שהוא לא מהתא סרטני? ה-qPCR לא יגדיר, התא עצמו סרטני, ה-qPCR לא יגביר משהו שהוא לא הבטא 3. ואז בגלל זה שיוצרים את ה-DNA אנחנו יודעים שיש שם פה בטא 3? כן, בדיוק, כן. למה? אוקיי? רק כאן בעצם נוכל לראות משהו. בסדר? זה כאילו... יש משהו שאני לא הבנתי בקשר כאילו למספרים למטה. לא הבנתי את הדבר השני, כאילו לא הבנתי למה זה מתחיל מ10, כאילו לא הבנתי פשוט. סתם נתתי דוגמה לכמות התחלתית, זה כאילו... זה דוגמאות לכמות התחלתית, סתם נתתי לכם... זה דוגמה לכמות התחלתיות.
כאילו, וככה זה פשוט יגיע יותר מהר, אז אנחנו שמים כן, קומות. אני לא יודע כמה כמות באמת יש, אני יודע כמה מחזורי שכפול הוא היה לי פשוט כדי מודיע להגיע כמה ל-1,000. מחזורים וכמה... אבל זה כאילו לא יהיה 1,000 בדיוק, זה כאילו סבבה, זה כן, לא... סתם, כן, ברור, אני מקבל אינדיקציה, אני צריך נוכחות, הרי זה לא משנה אם יש יותר בטא 3 או פחות, אני רוצה אינדיקציה שזה קיים. אז אני משווה כן, את זה ל-MEF. ה-MEF הוא בעצם איזשהו גן אחר שיש לו גם את ה... כאילו איזשהו תא אחר שאני יודע בוודאות שיש לו בטא 3. כלומר, את כל הניסוי הזה אני משווה ל-MEF. אני אוקיי, ארשום את התאים עוד אחרי ההפסקה, בסדר? אני רוצה לשחרר אתכם להפסקה 10 דקות, ואז אני ארשום את סוגי התאים, בסדר? כן. אוקיי? אני גם אעלה את זה בתור סרטון ראשון, ואז אני אעשה סרטון שני, אני כבר אסביר את התאים גם, ואני אמשיך הלאה. טוב, אז קחו איזה 10 דקות הפסקה, ואני גם אעלה את זה כסרטון ראשון בלי קשר שתוכלו לחזור אליו, ואז אנחנו נמשיך, אני אסביר את מה שנשאר מהניסוי הזה, וימשיך לניסויים האחרים, בסדר? סבבה. סגור. יופי, יאללה, ביי ביי. ביי.